הגיע כפיך כי תאכל, אומר דוד המלך, השכם הטובלך. אומרת הגמרא, מה זה הגיע כפיך כי תאכל? גדול הנאמר בנהנה מיגיע כפיו, יותר בנאמר מירא שמיים. שבו כתוב אשריך וטוב לך, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. ואילו בירא שמיים כתוב אשרי האיש. אשרי, רק אשרי. אין וטוב לך. גדול הנאמר בנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים. שואל הגאון מווילנה, מה זה נהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים? מי זה הנהנה מיגיע כפיו? אומר הגר"א, תקשיבו טוב רבותיי, הירא שמיים זה שלומד את הגמרא. הוא לומד את הגמרא? ודאי שאין, שאף אחד לא יתבלבל. אין יותר גדול ממי שעוסק בתורה. מילה אחת שלה שווה את כל המצוות. את כל העולם כולו. מילה אחת. אומר הגר"א, כן. אבל יש אחד שלומד. אומר הגר"א, יש אחד למד. עכשיו, אם משהו למד, הוא יוצא לשוק העבודה. אומר הגר"א, למשל, אדם לומד עכשיו ללחות מידות ומשקלות. אתם יודעים מה זה מידות ומשקלות? יש מידה ויש משקל. מידה, יש מידת הלח ויש מידת היבש. מידת הלח, מודדים, שמים שמן, יש שנתות, מה שנקרא הקווים האלה, כמו בבקבוק של התינוקות, שאני לפי זה יודע כמה אני אמור לתת. הוא ביקש ממני ליטר, אני מודד לו ליטר, מוזג לכוס שלו, לתוך הזה שלו. זה נקרא מידות. ויש משקלות. מה זה משקלות? אין צדק ואיפה צדק תהיה לך. במידה, במשקל ובמסורה. אסור לאדם לשקר. הגמרא אומרת, כתוב שם ליד המידה במשקל ובמסורה, ויראת מאלוהיך. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני שהבחנתי במצרים בין טיפה של בכור לטיפה שאינה של בכור, אני עתיד להיפרע ממי שמטמין משכנותיו במלח. מה הם היו עושים? שמים את המשקל של קילו בתוך מלח, המלח היה אוכל את הברזל, שואב ממנו את הלחלוחית, והיה גורם לקילו, זה כתוב על זה קילו, אבל זה 900 גרם. עכשיו הוא שם לך במשקל קילו כביכול, אתם לא יודע, המבוגרים שביניכם בטח זוכרים, שבזמנו בחנות ירקות לא היה משקל אלקטרוני, כדאי, עד איזה משקל אלקטרוני. היה משקל, היה מוזניים. והיה לו שם כל מיני קוביות כאלה, של קילו, של שתי קילו, שלוש קילו, הוא שם ככה, ועד שמגיע לאיזון הוא יודע כמה יש לו שם. אומרים חז"ל, עתיד הקדוש ברוך הוא להיפרע ממי שמטמין משקלותיו במלח. אתה רואה קילו כתוב על הקובייה של הברזל, אבל באמת זה 900 גרם. שילמת על קילו וקיבלת 900 גרם. אין צדק ואיפה צדק תהיה לך. לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה. התורה אומרת, אדוני, אל תשחק עם זה. אל תהיה גזלן. אל תשקר. אתה עובד, תהיה ישר. תדע לך, משקר לא מרוויחים.